עכשיו נגיד שאתה נמשך למישהי ואתה כועס על זה שאתה נמשך אליה ואתה רוצה להימשך אליה פחות, מה אתה צריך לעשות? שמעת פעם אני קורא שמישהו נמשך למישהי, מישהו נמשך למישהו? שמעת? כן. ושמעת פעם לבן אדם שנמשך למישהי נשואה ולמישהי בלתי מושגת, או נמשך למישהו בלתי מושג, והבן אדם מרגיש רע מזה שהוא נמשך למישהו? נכון? אז השאלה היא, למה אתה נמשך אליה? ואיך אתה יכול פחות להימשך אליה? אז התשובה היא כזאת, תתרכז לחוק אצבע, חוק אצבע אומר ככה. בן אדם נמשך למישהו רוצה להיות כמוהו. מה אתה יודע? בוודאות, אתה יכול לבדוק את זה בממוצע, לראות כל בן אדם שנמשך למישהו, זה אומר שאתה חושב שיש בה משהו שהיית רוצה להיות כמוה. משהו. או שאתה חושב שיש את זה בך ואתה רוצה מזה יותר. או שאתה חושב שיש את זה בך ואתה רוצה את זה יותר, שזה אותו דבר בעצם, זה היינו אח. לדוגמה, אתה עשיר ואתה נמשך למישהו יותר עשיר ממך, שזה מה שאתה חושב שאתה אני. ולכן קודם כל צריך לדעת, אינטואיטיבית, אם מישהו אומר לך, אני לא יודע למה אני נמשך אליה. אוקיי, יש, מה אתה חושב עליה? יש בה משהו שהיית שמח שיהיה לך, לדוגמה. כולם אוהבים אותה והייתי רוצה שאוהבו אותי. כולם, הוא יותר חכם ממני, רוצה להיות חכם כמוהו. הוא עשיר ורוצה להיות עשיר, הוא יפה רוצה להיות יפה, בסדר? ולכן קודם כל אובססיות של משיכה אובססיבי, מה נמשך באופן אובססיבי למישהו שהוא רוצה להיות כמוהו. עכשיו, למה בן אדם נמשך למישהו שהוא רוצה להיות כמוהו? מה ההיגיון בזה? התשובה היא כזאת, אתה רוצה להיות עשיר. אתה מתעצל, אתה לא יודע איך להיות עשיר, אין לך מושג איך להיות עשיר, אתה חושב שאתה לא תצליח להיות עשיר, ואז אתה אומר, אני אעשה קומבינה. אני אמשך למישהי שהיא עשירה נגיד, מישהי שהיא מוצלחת, ואז אם מישהו שיש לו את זה יאהב אותי, אז אני יכול לדמיין כאילו זה שלי, כאילו השגתי את זה, כאילו זה כבר ככה. זה כל הסיפור, זאת אומרת, כל המשיכה הזאת יושבת על קומבינה, על תרמית. ומה שאתה צריך לעשות זה אם אתה רוצה פחות להימשך למישהו, אתה צריך לבדוק למה אני נמשך אליו, מה יש בו שאני רוצה שיהיה בי, ולהשיג את זה. אם תשיג את זה, אתה פחות תימשך אליו. זה כל הסיפור. ואם בן אדם יש לו משיכה מאוד מאוד מוזרה למישהו, יש בו משהו שאתה רוצה. למה נגיד יש אנשים שהם פדופילים ונגיד נמשכים לילדים? לדוגמה. מה הוא רוצה? מה יש בילד? מה יש בילד שהוא נמשך? שנייה, כי נגיד בילד, בדרך כלל התשובה תהיה תמימות. זאת אומרת, ילד, נגיד יש בו תמימות, ואתה היית רוצה את התמימות הזאת לעצמך. עכשיו, למה אתה תרצה להיות תמים? מה ההיגיון בזה? כי נגיד, אתה אומר, אם הייתה לי את התמימות שלו, הייתי יכול לאהוב את עצמי איך שאני. נגיד שאתה לא אוהב את עצמך, אז יש לך בתת מודע מחשבה, וואלה, אבל אני לא אוהב את עצמי בגלל השיפוטיות שלי. ילד, אין לו שיפוטיות, אז הוא היה אוהב אותי. ואז אתה תחפש, נגיד שילד אוהב אותך, כי אז אם ילד אוהב אותך, זאת אומרת, הוא באמת אוהב אותי, כי הוא תמים. הוא לא באמת חושב שאני לא מוצלח, כי הוא עוד ילד, לדוגמה. זאת אומרת שבעצם אתה נמשך לתמימות שבו, כי אתה רוצה שתהיה לך את התמימות שלו. זאת אומרת, אתה רוצה שתהיה לך את היכולת לאהוב אותך בלי תנאים. נגיד שאתה אוהב את עצמך, אתה לא אוהב את עצמך בלי תנאים. אתה אוהב את עצמך עם תנאים, והילד אוהב אותך בלי תנאים, אז אתה רוצה את האהבה שיש כלפיך בלי תנאים, שיש פה כלפיך, שיהיה לעצמך. נגיד שהילד אוהב את עצמו בלי תנאים, ואתה רוצה לאהוב את עצמך בלי תנאים, אותו דבר. הרעיון הוא שתמיד יהיה... איך זה קשור על הילד כשאתה נמצא עם הילד? אם אתה רוצה שהילד יאהב... אמרתי, בילד יכולה להיות תכונת אופי, שאתה רוצה את התכונת אופי הזאת לעצמך, לדוגמה. משהו יש בזה, יש בו משהו שאתה רוצה לעצמך. ומה, כשעכשיו נגיד פדופיל בא והולך ונגיד מתעסק עם ילדים, אז עצם זה לא נגיד זוגיות שהוא נמצא עם הבת זוג שלו, הוא אומר אם היא מצליחה, אז כנראה שגם אני מצליח וכו' וכו'. כאילו מה, כשהוא עושה את ה... נגיד כשהוא עושה יחסי מין עם הילד, אז כאילו הוא אוהב את עצמו כמו שהילד אוהב את עצמו? הוא, מה, כשהוא נמצא עם בת זוג, לא משנה כמה אוהבת אותו, זה עם תנאים. ילד באופן יחסי אוהב אותך בלי תנאים, כי אין לו שכל. אז יש אנשים שרוצים שאהבו אותם בלי תנאים, לכן הם נגיד נהיים פדופילים. זה סוג של משיכה לא הגיונית. הוא מקיים יחסי מין עם הילד, הוא מרגיש שהוא אוהב שהילד אוהב אותו בלי תנאים? כן. איך הבא זה מתנגד לו? אפילו.
לא, קודם כל הילד בדרך כלל לא מתנגד לו, לא דיברנו על מישהו שאונס ילדים, דיברנו על מישהו שהוא נמשך לילדים, לא מישהו שאונס אותם, בסדר? עכשיו בוא נגיד נדבר על אונס, בוא נגיד שהוא אונס, גבר אונס בחורה, בחורה אונסת גבר, לא משנה, מה ההיגיון, מה טוב לו בזה, למה הוא נמשך אליו ואונס אותה, מה ההיגיון? כי תוך כדי שהוא אונס אותה, הוא אומר, לא, לא, היא רוצה אותי, רק לא יודעת, זה נכון שהיא גם לא רוצה, אבל היא גם כן רוצה. נכון שהיא לא רוצה, אבל נכון שהיא גם כן רוצה. עכשיו זה במקרים של משיכה. עכשיו בכל עוד מצב, נגיד שמישהו נגיד מנסה לנקום אולי, נגיד הוא נוקר, אומר אני אנוס מישהי כדי לנקום במישהי אחר. לא מדבר על זה, מדבר אותי עכשיו על מצבי שנמשך, מישהו שמרגיש שיש לו משיכה כלפי מישהו. לא במצב נגיד שמישהו רוצה לאנוס מישהו אחר כדי לנקום בה כיהודייה, אז הוא אונס אותה ורוצח אותה, הוא לא נמשך אליה, הוא פשוט רוצה, הוא כאילו הרגיש עושר מזה שהוא פוגע במישהו יהודי נגיד. בסדר, לא דיברת על זה, דיברת על מצב של משיכה. כשמישהו אומר לך, אני לא יודע למה אני נמשך אליה, אני לא יודעת למה אני נמשכת אליה, למה הוא נמשך אליה, לא משנה מה, יש בו, אתה יכול להאמר שיש, ברור שנמשכים אליו תכונות, שזה שנמשך רוצה את התכונות האלה. יש אין ספור אנשים שהם אובססיביים כלפי אנשים שהם רוצים להיות כמותם, ברמות מטורפות. אין ספור אנשים כאלה, והסיבה היא שזה נובע מעצלנות. בעצם זה שהם רוצים? לא, זה שאתה נמשך למישהו בצורה אובססיבית, זה נובע מעצלנות. בצורה אובססיבית. אתה רוצה להשיג את זה? אם זה לא בצורה אובססיבית, אף אחד לא יתקשר להגיד שיש לו בעיה. אנחנו מדברים על מקרים שיש בעיה, בן אדם פתאום נמשך לבוסית שלו. מישהי נמשכת ל... לא יודע, למישהו. לא משנה, כל מיני מקרים. ולא תמיד זה אפשרי, ולא תמיד זה פה, לא תמיד זה הדדי. אז בטוויט, לא צריך אפילו לחפש. למה את נמשכת אליה? בגלל מה יש בה, מה את אוהבת בה, זה וזה, זה הסיבה שבגלל את נמשכת אליה. נכון שאת רוצה להיות כמוה בזה וזה וזה, בגלל זה את נמשכת אליה. ככה זה עובד. ולמה יש לפעמים משיכה, ולפעמים זה משיכה מינית דווקא. בדיוק. יש כאלה שהלכו ויביאו ילדים, ואז יש להם את הרע של משיכה, ויש משיכה מינית. זו הקצנה של המשיכה. נגיד שבן אדם במשיכה מינית יש לו סיפור שנגיד סקס זה הוכחה שאוהבים אותו, נגיד. אוקיי? סקס זה הוכחה שאוהבים אותו. אז הוא אומר, אם היא עושה איתי סקס, זה אומר שאוהבת אותי. ואם היא אוהבת אותי, אז אנחנו אחד. ואם אנחנו אחד, אז ככה וככה. אני נגיד הכרתי פעם מישהו שהסיפור שלו היה כזה, הוא היה בן אדם מבוגר, והוא יום אחד התחיל, והוא סטרייט לצורך העניין, אבל יום אחד הוא התחיל להתאהב במישהו צעיר במקום העבודה שלו. אתה בן אדם מבוגר, אני אתחיל להתאהב מישהו צעיר במקום העבודה שלו. מה הסיבה שהוא התאהב בו? מה הסיבה? כי אותו בחור צעיר, היו לו מלא נשים, מלא בחורות רצו אותו. והוא, הבן אדם מבוגר, תמיד היה לו תסביך שנשים לא רוצות אותו. אז הוא התחיל להתאהב בבחור הזה שמלא נשים רוצות אותו, כי אז בתת מודע לו, אם ההוא שמלא בחורות רוצות אותו רוצה אותי, אז כנראה שהבחורות שרוצות אותו רוצות אותי. זה הסיפור, לא משנה, תמיד יש סיפור מאחור. וכנ"ל יש עוד מלא מלא סיפורים. הוא יצא מזה? מעניין מאוד. כאילו זה עובד? לא יודע, שעשה מה שהוא רוצה. אני הסברתי, זה הסיבה. מה אחר כך זה עוד שאלה נראית.